ויפתח אדוני את פי האתון ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך כי הכיתני זה שלוש רגלים. האתון רמזה לו, אתה מבקש לעקור אומה החוגגת שלוש רגלים בשנה, אומר רש"י. אומר רבי יעקב גלינסקי, זיכרונו לחיי העולם הבא, לא מובן. מכל תרי"ג מצוות, דווקא האתון מציינת לו את שלושת הרגלים? אתה מבקש לעקור אומה החוגגת שלוש רגלים בשנה? הרי בלעם מבקש לעקור אומה ששורשיה בשלושת האבות, בשבטי יה, הוא מבקש לעקור אומה שהקדוש ברוך הוא קראה בני וחורי ישראל, חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, הוא מבקש לעקור אומה שאמרה נעשה ונשמע, אומה שניתנה לה התורה שהיא כלי חמדתו של הקדוש ברוך הוא. ולמה מכל זה האתון מזכירה לו רק את לעקור אומה חוגגת שלוש רגלים בשנה? זאת שאלה ראשונה. שאלה שנייה, מדוע נקראו כאן בשם רגלים? אמנם לשון הכתוב הוא שלוש רגלים תחוג לי בשנה, אך זה מדובר משום מצוות עלייה לרגל, כדברי הברייתא בחגיגה ז"ל, שלוש רגלים בשנה נצטוו ישראל לעלות ברגל, וכמו שדרשו בחגיגה ג', מייפו פעמייך בנעלים, פסוק בשיר השירים, כמה נעים רגליהם של ישראל בשעה שעולים לרגל. והעלייה לרגל לא נהגה בזמן המדבר בדורו של בלעם, אז מדוע ננקטה הלשון הזו? למה זה כיתני שלוש רגלים? אתה רוצה לעקור אומה וכולי? ועוד יש להבין, מדוע בחרו החכמים ככינוי לחגים, אף שבזמנם פסקה עלייה לרגל, וכמו שהם אומרים בראש השנה תזן, חייב אדם לטהר עצמו ברגל, או בסוכה ממזן, שמיני עצרת רגל בפני עצמו הוא, או כמו בחגיגה ט', חוגג והולך כל הרגל כולו. וכן בתפילה, ותורישנו קדושת שבת וכבוד מועד וחגיגת הרגל. כל העניין הזה היה מוקשה בעיניו של רבי ינקלה גלינסקי, זיכרונו לברכה, עד שהוא נזכר בסיפור ידוע. באור עיניו, הצדיק הירושלמי רבי אריה לוין, זכר צדיק וברכה, רבם של האסורים, היה מבקר בבתי הסוהר אסורים כל הזמן, עלה בערב שבת לביתו של הגאון רבי חיים ברלין, זכר צדיק וברכה, ושמע אותו אומר שיר השירים בנעימה. כשהגיע על הפסוק הנוך יבוא רעיותי, הנוך יבוא עינייך יונים, זלגו עיניו דמעות. נרעש רבי אריה שאל את ריבו לפשר בחיו, סח לו ריבו, כשכיהנתי כרבה של מוסקבה עלה למעוני אדם
שביקש לשוחח איתי ביחידות. סיפר לי שנולד לו בן, והוא מבקש שאני אהיה המוהל. נאב יאה, אבל שארתי מה פשר הסודיות. השיב, מסחרו עם הגויים בתשמישי עבודה זרה שלהם, ואסור שיוודע דבר יהדותו. לפיכך, לעשות את הברית זה סוד כמוס. יעצתי לו לשחרר באותו יום את כל המשרתות הנוכריות. אבי הבן יהיה הסנדק, אני אהיה המוהל, וביקשתי שביום השלישי יודיע לי משלומו של הרך הנימול. ביום השלישי הגיע עם סכום כסף בידו, סירבתי לקבל תשלום עבור המצווה, אבל אם אתה כבר רוצה לשלם לי, אז תשלם לי במתן תשובה על השאלה הבאה. יהודי שהתרחק ממורשתו ונוצר בסוד את דבר יהדותו, עוסק במסחרו בתשמישי עבודה זרה, בעיסוקו עם כמרים וכנסיות, מה הניע אותך לסכן את מעמדך ופרנסתך כדי למול את הבן? ענה לי האב, ריבי, אני התרחקתי מצור מחצבתי, ואיני יודע אם אוכל אי פעם לשוב בתשובה. ילדי קרוב לוודאי שלא ידע, לא ידע מיהדות מהי. אני לפחות גדלתי בין יהודים. לפיכך רציתי שיהיה נימול, שידע לפחות שהוא יהודי. ואם יחפש את שורשיו, ידע לאן לפנות, והיכן לחפש ולמצוא. ועל זה סיים הגאון רבי חיים ברלין, הרב של מוסקבה, ששאל את השאלה וקיבל את התשובה הזאת, בכל עת שאני קורא את הפסוק הזה, אני נזכר באותו מעשה. שכן המדרש עומד על כפל התיבות. הנך יפה רעייתי, הנך יפה, עינייך יונים. למה פעמיים הנך יפה? אף אני פירשתי. הנך יפה, כשאת בבחינת רעייתי ואשת בריתי, עם ישראל, כנסת ישראל, כשהולכים איתי, הנך יפה רעייתי, את רעייתי, את הולכת איתי, עם ישראל לא זונחים את השם, הולכים איתו. אבל הנך יפה גם כשהתרחקת ממני. למה? כי עינייך יונים. מה הכוונה עינייך יונים? הגמרא בביצה יוד א' אומרת, שנינו אין הגוזל מתרחק מכינו, אלא כדי שיוכל לראותו. ולעולם לא ינתק את הקשר כליל. זאת אומרת, היונה מדדה, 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 עד מרחק שיכולה לראות את הכן. כדי לא לנתק קשר עין עם הכן. אז כמה מתרחקים, הנך יפה אפילו כשאת מתרחקת, כמו היונים, עינייך יונים. תמיד את מסתכלת איך לחזור, מתי לחזור לכן, לאבא שבשמיים. סיפור נפלא. מעשה אמיתי. אבל מי שמעיין בסוגיה של הגמרא בבא בתרא כ"ד ובהלכה בטור
ובשולחן ערוך חושן משפט, סימן רסמך, רס, יראה שאם הגוזל נמצא בשביל שבין הקרמים, ומוצא בו מזונו, מתרחק מכינו יותר מרגילותו, נמשך אחר מזונו ומדדה בלי גבול, ומאבד קשר עין. ואפילו אם הוא נמצא מעבר ל-50 אמה, שזה השיעור של הריחוק בדרך כלל, והוא כבר לא רואה ולא צופה בכינו, ומאבד את השובח, אז מה עם עיניי חיונים? הרי אינך יפה גם כשאת מתרחקת, זה מתי שעיניי חיונים, שעדיין יש קשר. מה יהיה עכשיו? אם בגלל המזונות והפרנסה, האדם מתרחק, מתרחק מהשם יתברך. כבר אין לו זמן לבוא לבית הכנסת, מאבד תפילות, מאבד שיעורים, מאבד קשר. מה קרה? אומר רבי ינקלה, הנה חווינו את חג הפסח. התרוננו בהגדה. קראנו את ההלל. התעלינו. היינו בשובח של בורא עולם, בתוך השובח. החג עבר. שבנו לעיסוקנו, החזרנו את החמץ, לא אכלנו גלוטן, אבל שבנו לעיסוקנו, נמשכנו אחר